שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אם אתם צופים בנו אתם כבר יודעים איפה. השאלה היא האם החברים שלכם יודעים? האם החברים שלכם יודעים מאיפה אתם מביאים את הטיעונים המושחזים בפרלמנט השכונתי או בשולחן שבת? אם לא, אז כדאי להכיר גם להם את ערוץ טוב, ואת זה עושים כשהם משתפים. אם אתם בוואטסאפ או בטלגרם או בפייסבוק, זה נורא נורא פשוט, תנסו. שלום לכוכב הזורח בשמי הפרלמנט הישראלי, חברת הכנסת טלי גוטליב. שלום שלום לעורך דין הממולח והחכם, מוביל דעת קהל, זיו מאור. שלום שלום, אז תראי, אצלנו בערוץ טוב, כתמיד אנחנו אומרים שלום לעורך, ואז יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. בואי נראה פרסומת, ונדבר קצת על מה שמעולל צהל ביהודה ושומרון מאחורי הגב של הממשלה והציבור. אחרי שנה של שימוש בזי מדיקר, אני יכולה להעיד שהמכשיר הזה הפך הרבה תופעות לוואי וסימפטומים קיצוניים, מבחילות והקאות ועד כאבי שרירים לסבילים, ועזר לי להתנתק ממכשיר החמצן. גם השינה התארכה לשש שעות בממוצע שלא חוויתי שנים, והגירודים בגוף פסקו. בעיקר זה עזר לי להפסיק להיות סיעודית ולחזור לתפקד כרעיה ואימא, וזה שווה הכל. זי מדיקר, קחו אוויר לחיים. כוכבית 3345. אני אתן לך דוגמה קטנה של מדיניות בניגוד לעמדת הממשלה. קודם כל אני אתן לך דוגמה לשקר בוטה בהקשר של אלוף פוקס. אלוף פוקס עשה ניסיון נוראי, תרגיל נוראי. באמת איזה כשל מוסרי צריך להיות באדם לעשות תרגיל צבאי שמדמה חטיפתו של פלסטיני על ידי מתיישבי יהודה ושומרון. קלטו שביהודה ושומרון אנחנו קוברים את מתינו הגיבורים. משפחות יושבות שבעה, והוא מדמה את הדבר הזוועתי הזה. כשאני עמדתי על בימת הכנסת, ונודע לי, שכחתי את הקבוצה בוואטסאפ, הזדעזעתי, עמדתי על דוכן הכנסת, אמרתי, מה זה הכשל המוסרי הזה? מה זה התרגיל היום הזה? דובר צהל באותו יום הכחיש. הוא אמר שלא היה תרגיל כזה. שיקר אותי ושיקר את עם ישראל. אמר שלא היה תרגיל. ולא בפעם הראשונה אגב, לא בפעם הראשונה. אני כל הזמן מזכירה לכם, לא פעם ראשונה, תכף אני אראה לך עוד דוגמה מקוממת. הרי מה בעצם עושה צמרת צהל בהקשר הזה, ואני מבחינה הבחנה ברורה בין צמרת צהל בפיקוד הבכיר, על פני לוחמינו ומפקדנו בשטח, שהם ורק הם מחזירים לנו את החוסן, הגאווה והעוצמה, הם ורק הם. מה עושה צמרת צהל בהקשר הזה? משמרת נרטיב שעולה לנו בכבודם של מתיישבים ובחוסן יהודה ושומרון. הרי דובר צהל לקח לו חודשיים להוציא הודעה סדורה שלא הייתה הסתת כוחות מהדרום לסוכה בחווארה. זה היה הרי התירוץ שפומפם בכל אמצעי התקשורת, למה לא היו כוחות בדרום. למה לא היו כוחות בדרום? אני לא אוציא לך פה ספוילר, ממש לא. אני רק אפנה את מי שרוצה, קודם כל להגיונו הבריא, לשכלו הישר, לדברים שאמר דובר הליכוד גיא לוי בהודעה. לא צריך להיות מאור הגולה כדי להבין שמה שקרה לנו באוקטובר, תופת אוקטובר, לא באה out of the nowhere. אנחנו מדינה אדירה בגודלה, לא יכול להיות שארגון קיקיוני של 35,000 מחבלים יצליח לחדור 3,000 מכוחותיו האיומים והאכזרים לתוך שטחי מדינת ישראל, כאילו אין כאן גבולות, עם כל הכבוד. ולולא אמיר כהן ולולא השוטרים שהכריסו פרש פלשת, זה היה מגיע עד המרכז ואשדוד ואשקלון. איך קורה דבר כזה? בכל הכבוד, אני אזכיר לך שבשלישי לאוקטובר אני התרעתי, אני טלי גוטליב, שלא מבינה כלום בביטחון, כלום, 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 שום דבר, רק מבינה מאוד מאוד טוב את האויב, מאוד. פרסמתי בשלישי לאוקטובר שיש אימון ארטילרי בעזה, שנועד לפגוע במעוזות צבאים. את זה פרסמתי על סמך מקור ברזל מהגבורה. באותו יום, הצבא המליץ למדינה, לדרג המדיני, להמשיך לשלם כספים לעזה, והתעלמו מאותו מקור שאני הבאתי, ולכן פרסמתי את זה בטוויטר. פרסמתי בשלישי לאוקטובר בטוויטר, יש אימון ארטילרי בעזה. ואם אני, גוטליב, קיבלה את המידע הזה בשלישי לאוקטובר, מדובר בשנה של אימונים. אז עם כל הכבוד, אני האמנתי שיש לי מקורות ביון מושלמים במדינה הזאת. אבל אז מסתבר לנו, אנחנו בהתחלה שתקנו, גזרנו על עצמנו שתיקה, עד שהתחילו להאשים את הממשלה גם במסיבה בנובה. אני על המסיבה בנובה יודעת שהיה אישור שהמסיבה תהיה מאובטחת על ידי החטיבה הדרומית שלא הייתה, לא יודעת למה.
אני יודעת שהיו דוחות של תצפיתניות, התראות של תצפיתניות, היה דוח המן כזה, דוח המן כזה. צריך לומר, כפי שאמרת קודם, שיש הבחנה ברורה בין הלוחמים שלנו, שמקיזים את האדמה, אז אני אומר, אותה הבחנה שאת עושה בין הדרג הלוחם קיימת גם באגף המודיעין. יש רעיון שקיימתי מוקדם יותר היום עם רונן כהן, איש אמן לשעבר, שאומר את אותו דבר. הוא אומר, יש מידעים שהחיילים בשטח, באגף המודיעין, אוספים, ומי שאמור לקחת את המידע הזה, לפרש אותו לכדי סיפור קוהרנטי שמועבר לדרג מקבל ההחלטות, לא עושה את עבודתו, וזה מה שהמיט עלינו, אותו פער מצמרר בין הלוחמים בשטח לבין הקצינים הגבוהים. אני רוצה לסיכום, להגיד לך משהו. כן. אני בוועדת חוץ וביטחון אמרתי שכשאמרו לנו שחמאס מעוטה בעזה, יגידו לך חברים בוועדת חוץ וביטחון, שגם אני וגם לימור אמרנו שלא יכול להיות שחמאס מורתה בעזה. התפיסה הזאת היא תפיסה שגויה בעליל. כל הרעיון של תשלום אתנן לאויב כאלמנט מרתיע לא מניח את ההיגיון. יותר מזה, אני תוהה, איפה הייתם עם הכסף הקטרי? איך מקורות הביון לא יודעים לעקוב אחרי כניסת כספים במיליארדים לתוך עזה? אבל זה ועדת חקירה קום תקום, ושם נדע את הדברים. לכן אני מבהירה... אז זו שאלה אגב. זו גם שאלה לגבי ועדת החקירה, כן, תבירי לי סיום ונתקדם. בלי ועדת חקירה לא נצליח להגיע לשום דבר, אני חייבת להגיד לך, פה זה לא יהיה... אני לא בטוח שאם ועדת חקירה נצליח להגיע לאן שהוא, כי בסוף... לא נצליח להגיע לכלום, כולם יכנסו את כולם, אבל בוועדת חקירה אני אוכל לשאול את השאלות המאוד נוקבות שמתבססות על ידיעות פחות שעסקתי. ואף אחד לא יאכוף את זכותך לקבל תשובות. את זכותו של הציבור הישראלי לקבל תשובות. השאלות, תקשיבו, השאלות הן שאלות שיש להם משקל בפני עצמן. רק אני אגיב רק דבר אחד בהקשר לאלוף פוקס, של שימור הנרטיב של פגיעה בהתיישבויות ואלימות מתנחלים, שימור שקר שכזה, עלה לנו בכך שאנחנו מקבלים ביטול גם מבריטניה, גם מארצות הברית, פוגעים לנו בריבונות, בתפיסות המדינה שלנו, בהתייחס ליהודה ושומרון. ואני אומרת, את הדבר הזה נעשה תחת הצטלה גם של צמרת צה"ל, שמשמרת את הנרטיב הזה. ואני לא מוכנה לקבל, כי אני בסופו של דבר מדינה שיש לה צבא. ואגב, אני רק אסיים באסירות תודה אדירה ללוחמנו הגיבורים, למפקדנו, לכוחות הביטחון באשר הם, שבאמת מוסרים את עצמם, את נפשם וגופם, עבור ביטחוננו אנו. אז לפחות אני אומרת שכל מה שאני צריכה לעשות זה למסור את נפשי ולעשות כל מה שאני יכולה, ולהביא לקדמת השיח כל מה שימנע את התופת הבאה, ויהיה המחיר שאני אשלם אשר יהיה. כל אחד והיכולת שלו לנצח בשדה קרב או להוביל מאבקים נכונים בשדה הקרב. כן, ואנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית, שיהודה ושומרון היא חלק מהגדרת המדינה. חברת הכנסת טלי גוטליב, הדברים נכוחים. תודה שאת עושה את עבודתך שם בכנסת ומביאה את הדברים אל השיח. תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה לך. תודה לך על הובלת דעת קהל, להקשיב לך ברעיונות. אני אומרת לציבור כל פעם שאתה מרעיין אותי, התובנות שלך מאוד מאוד עמוקות. אגב, איך צדקת בהקשר להג, אם אתה תזכור, רעיון שהיה לנו בו התחבטות בהקשר הזה, אבל זה לרעיון אחר. מה שנקרא, הצופים האדוקים יודעים למצוא את זה בארכיון. טלי גוטליב, תודה רבה. שמחה, בשורות טובות. תודה גם לכם, צופים וצופות יקרים שהייתם איתנו. אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו ליחידה, זה המועדון שלכם, של הצופים של ערוץ טוב, שמאפשר לכם גם לתמוך בנו וגם להתקרב אלינו, להשפיע על התכנים, להיחשף אליהם באופן יותר בלתי אמצעי. הקישור מתחת לנגן. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.